פרשת תצווה. זו הפרשה שמדברת על כלי המשכן, על בגדי אהרון. כשנבין קצת את הדברים האלה, בהקדמה קטנה, המשכן זה המקום שהקדוש ברוך הוא בחר להשרות שכינתו כאן בעולם הזה. בורא עולם יושב בשמיים, ברת העולמות כולם, בחר מקום מסוים כאן בעולם שלנו, פה בעולם הזה, הגשמי הזה, להשרות שכינתו בעולם הזה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בלשון שכינה. השכינה שוכנת כל הזמן. בלי ספק, כשאנחנו קוראים את הפרשיות האלה, קצת מתבוננים מה בו העולם רומז לנו כבני אדם, כבנים שלו. איך לראות מוסר השכל קצת לעצמנו מהבריאה הנפלאה הזאת של המשכן וכליו. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן, זית, זך, קטית למאור, להעלות נר תמיד. בעולם מתחיל לרמוז לנו, ויקחו אליך שמן, זית, זך. למה דווקא התחלנו עם השמן? חסר דברים אחרים. וכאן מודגש, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך. מוריי ורבותיי, שמן זה מסמל לאור, אור זה חוכמה. יש הרבה דברים בעולם, הרבה. יש פירות, ירקות, יש בשר, הרבה דברים. השמן יש לו רמז גדול מאוד. מהזית מוצאים את השמן, מהשמן מדליקים את האור, את החוכמה. אם אין חוכמה, אין כלום בעולם הזה. דבר ראשון, להקפיד על חוכמה של תורה. השם ברא את העולם. מה בהתחלה ברא? ואומר אלוקים, יהי אור. אם אין אור, אין כלום, שום דבר. איך אומר הפסוק? קומי אורי כי באורך. האור מגיע. באותו דבר אנחנו מוצאים גם כן, כשהיה נוח בטבע, שנה שלמה, כל הבריאה כולה הייתה בטבע, טבעת נוח. סתם נחשוב, איזה מין נס עצום שבורא עולם רצה להראות לכל הבריאה כולה, שהוא יכול להכיל בטבע הקטנה הזאת את כל העולם כולו, את האריות, את הנמרים, חיות, מה לא. כעבור שנה, שלח לראות נוח, מה קורה בחוץ, מה קורה, מה קורה. שלח את העורב, חזר בחזרה, שלח את היונה. מה הביאה לו? והיא לעת ערב, והנה עלי זית, טרף בפיה. יונה הביאה לו עלי זית. היה זית שצמח, והיא כתפה את העלה מהזית. שואלים חכמנו, למה דווקא הביאה עלי זית, לא עצים אחרים? פירוש אחד, אמרו ככה. אמרה יונה לנוח, נוח היקר הצדיק. נכון, שנה שלמה פרנסת אותי, אוכל כמו שצריך, בזמן. אבל זה ממך, זה בשר ודם. הזית הוא מר, הוא לא מתוק, עלי זית. אני מעדיפה לקבל מאכל מר, כזית, מידי הקדוש ברוך הוא. ולא מתוק מידי בשר ודם. איי, רמזה לו, אני מעדיפה לקבל אוכל, אפילו שומח מהקדוש ברוך הוא. איך אנחנו אומרים בקראת המזון?
זה יהודי מבקש מהקדוש ברוך הוא. ונעל תצריכנו. לא לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם. לא יצטרך מאף אחד בעולם. פעם מישהו אמר, רמז, מה זה לידי מתנות בשר ודם? פעמים אבא, הוא צריך עזרה מהבנים שלו, שיהיה בשר ודם שלו. אמר, ברש עולם, ברש עולם. לא נצטרך עזרה מאף אחד, גם לא לידי מתנות בשר ודם. גם לא מבן שלי, שהוא בשר ודם שלי. כי מידך, רק בוא עליו. אמרה לו, היונה, נוח היקר, אני מעדיפה שמזונותיי יהיו מרורים כזית. מר מהקדוש בו. עוד פירוש אמרה לו. אתה מתחיל לצאת מהטבע. אתה רואה עולם חדש. על מה לחשוב? מה לבלוט? בניינים? מה להתעסק? במה? דבר ראשון אמר לו, הנה, עלי זית. הזית יצא ממנו שמן טהור. תקפיד, ככה אמר רמזה היונה נוח, תקפיד להתחיל את העולם עם אור. איי, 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 אם אין אור, אין שום דבר. דרך אגב, מאוד מעניין. כתוב פסוק, ואילה את ערב, נהיה ערב, ונהיה עלי זית טרף. מה זה עלי זית טרף? היא כתפה אותו מהעץ זית. מה זה לעת ערב? הוא חכמנו, זה היה שבת. בשבת קודש, היונה לא כותפת מהעץ. והיא לעת ערב. היא המתינה למוצאי שבת, ואז היא כתפה את זה מהעץ. אומר היעבץ, זה בדוק מדעית, אומרים, שעד היום, עד היום, היונה, בשבת לא כותפת מהעצים. השם השאיר בעולם רמז, תראה, יונה מצאה בו מנוח. גם היונה בשבת לא כותפת. והיא לעת ערב למוצאי שבת, אז הביאה לו את זה. בכל אופן, אנחנו נעזור לעצמנו, רואים מכאן, יסוד מאוד מעניין. דבר ראשון זה אור. אם אין חוכמה, אין שום דבר, גם במקדש, יש הכל. יש את המקדש, את המזבח, את הארון. ואתה תצווה, ויקחו אליך שמן זית זך. אגב, מה זה שמן זית זך? יש שמן עם שמרים, שמן בלי שמרים. חוכמה צריכה להיות בלי שום דברים מסביב. זך, זה שם שמיים. והרמז, שמן זית זך, ראשי תיבות, שין, 300, זין שבע, זך שבע, ושם שדאי, 314. זאת אומרת, כשאתה רוצה לתפוס חוכמה נכונה, רק לשם שמיים. לכן הדבר הראשון, הפתיחה שהקדוש ברוך הוא מצווה, משה רבנו, ככה להכין את המשכן, ויקחו אליך שמן, זית, זך, קטית למאור. ובזה רמזו רמז. זה לא רק, לא רק המשכן פה, לא רק המשכן. רבותיי, כל פסוק בתורה, זה נצח נצחים, זה רמז, זה דורי דורות. קטית למאור. נבנו לנו שתי בתי מקדש ונחרבו. בית ראשון היה 410 שנים. עמד. בית שלי, 420 שנה. יהיה בית תשעי ואתה שלנו ברך. והרמז, קטית למאור. איך עובדים קטית? חף, תף, יוד תף. יוד תף זה 410, זה בית ראשון. חף, תף זה בית שלי. קטית! מלשון שהם נחתתו, הם נחרבו, הלכו מהעולם. אבל בית שלישי למאור, להעלות, נר תמיד, בעזר השם יתברך. אומר הספורנו, אחד מהמפרשים על התורה, שתי בתי מקדש נחרבו. למה נחרבו? המשכן שבנה אותו משה רבנו לא נחרב. חז"ל אומרים, כל מה שמשה רבנו עשה,
נשאר לעולם נצח. כתוב פסוק, עצי שיטים עומדים. מה זה עומדים? עומדים לעולם. מה שמשה רבנו, את המנורה, את המזבח, את השולחן, משה רבנו בנה את זה, וזה נשאר נצח לעולם, לא נחרב, לא כלום, נגנז. באו לארץ, זה נגנז. זה לא היה משכן גדול. שלמה המלך, החכם, בנה בית המקדש מפואר, איזה בית המקדש מצוין, נפלא. בית שני, בנו מפואר. למה נחרבו? למה? למה נחרבו? אמרו חכמנו, שלמה המלך בנה בית המקדש, שרצה להראות באמת לעולם כולו, תראו מה זה, איזה מקום, בית הקדוש ברוך הוא. הוא רצה לפאר את זה, לרומם את זה, שזה משהו מפואר, מעודר. חיפש כל מיני אנשים אומנים, אומנים, יודעים לעשות עיצוב בעצים, עיצוב בשיש היפה, כימורים. אז הוא שמע, יש בלבנון, חירום מלך צור. מלך צור, שם יש לו אומנים יודעים לעשות במלאכת הבניין. זאת אומרת, המלך עשה ייבוא של פועלים זרים. ייבוא פועלים זרים, הביאו אותם. תעבדו, אני רוצה לפאר. בית שני, עבדו שם צידונים גם כן. ועוד, גם כן עבדו כל מיני ייבוא של אומות העולם. אמר הקדוש ברוך הוא, כשאני רוצה בית שתבנו לי, אני רוצה אתם, בניי בלבד. הבן שעושה לאבא את האוכל שלו, אבא נהנה יותר מאשר מישהו עובד זר, שם לו מנה יפה מאוד. כיוון ששלמה המלך הכניס ידיים זרות, הכניס לא בנים של בורא עולם. אומר מטרה נכונה, זה כבר יחסיר. איי, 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 עברו שנים, זה נחרב. נחרב בית ראשון בית שלי. המשכן שבנה משה רבנו, רק לשם שמיים, רק לשמו ידבך, זה נשאר לעולם. זה התורה מרמזת. ואתה תצוות בני ישראל. ויקחו אליך, כמוך תהיו, אליך. שמן, זית, זך. זה עומד לאדם לעולם. זה הלימוד הראשון של הדעת, הבן אדם, נקרא גם בית המקדש, כל אחד נקרא בית המקדש, מה? משכנתי בתוכם כתוב, לא כתוב בתוכו, בתוכם. כל יהודי בית המקדש, לדעת, מה להעדיף? לימוד תורה לשם שמיים, בלי פניות. דבר ראשון, תסתכל, כמה יש לי אור של חוכמה. אחרי שיש לך תורה, תעשה גם שאר הדברים מסביב, שאר הדברים מסביב. טיפה נעמיק בדברים האלה גם כן. זו פרשה היחידה שלא מוזכר שמו של משה רבנו. אין משה, אין שם משה. כל הפרשיות, בדבר של משה, משה אמר, ויאמר משה, פרשה היחידה תצווה, אין שמו של משה מוזכר פה. ולמה? ולמה? תראו כמה הדברים אלף עמים, לא צריך לדעת להקפיד. כל דבר, דבר. אמרו חכמנו, תלמיד חכם שאומר מילה. כל דיבור שאדם אומר אותו, צריך לדעת, יש לו השלכות. תלמיד חכם שאומר דבר אפילו על חינם, זה מתקיים. משה רבנו אמר לקדוש ברוך שישראל חטאו בעגל. והשם רצה חס ושלום להשמיד את עם ישראל. משה עומד פרץ, אומר בראש העולם, חפר להם עם ישראל, בניך, חפר להם. ואם אין, אם לא, מחנינה מספריך אשר כתבת. אני רוצה שתמחוק אותי, לא להיות, אם אין ישראל, אין משה. השם מחל, אבל משה רבנו אמר איזה מילה, אם אין, אם לא, מחן אינה מסבריך, לכן תצווה, הפרשה הזאת היא לא מוזכר. ומה הרמז? למה תצווה דווקא? ספריך זה כותבים ספר חף, זה 20.
הפרשה ה-20 מהתורה זה תצווה. מחינה מספרך, ספרך, ספר ה-20. אבל, אומר הגאון מבינה, מה, משה רבנו לא יוזכר, לא יוזכר, לא יוזכר. כן, יש רמז. קודם כל כתוב, אבני שוהם ואבני מילואים, שוהם זה משה, זה כן מוזכר אותיות אחרות, אבל מה? יש 101 פסוקים, 101 פסוקים בפרשת תצווה. מה זה קשור למשה, שזה מוזכר? איך עובדים משה? מם, שין, היי. המילוי של המילה משה, המילוי של המילה מם, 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 מם זה 40. מילוי של שין, של משה, שין, יוד נון, יוד נון, יוד 10, נון 50, 60. יפה מאוד. יש לנו 60 ו-40 זה 100. היי, היי א' של משה, זה 1, 101. אז 101 זה מילוי של אותיות משה. מם, שין, היי. לכן משה מוזכר ותצווה המילוי של משה רבנו. משה אמת או אתה אמת. דיברנו על אור. ואתה תצווה את בני ישראל. יש רמז שכל אישה צריכה להדיק נרות שבת. נרות שבת. כל אישה. והזמן שלה לבקש מהקדוש ברוך הוא מה שהיא רוצה. מתי? ערב שבת מדליקה נרות שבת. כמו יום הכיפורים, שההיכל נפתח, מבקשים הכל. האישה צריכה לבקש ולעמוד בדקת נרות שבת. ריבונו של עולם, אני אמתך באה לפניך. שלח את הברכה לבעלי, שלח את הברכה לבן שלי. תן לי בנים תלמידי חכמים, שיהיה להם אור של חוכמה של תורה. ואיזה בנים תלמידי חכמים? כמו שרבנו. כמו אני רוצה שיהיה לי בנים, וגם בעל בוודאי, אבל בנים כמו שרבנו. ומה הרבס? ואתה תצווה. תצווה כותבים, תף צדיק ווי. תף זה 400. המילה נשים, נון, שין ודמיים זה 400. תצווה, תף, צווה. תף, נשים, צווה. ואתה תצווה את בני ישראל. אתה, משה רבנו, שהנשים ידיקו נרות ויכוונו בדקת נרות שבת כמו, בדיוק כמו שיהיו. אנחנו לא יודעים כמה זה משפיע הדבר הזה. כמה זה משפיע. הייתה פעם אחת הנשים. הייתה חשובה מאוד. רבנית חשובה מאוד הייתה. הייתה מפקחת בית יעקב ארצית, רבנית. ובא עליה גם היה ראש שיבה גדול. היו גרים באחד המקומות קרוב בבני ברק. וכל ערב שבת, הרב היה הולך לישיבה, והייתה נשארת הרבנית בבית. השכנה סיפרה, גרה ממול, שומעת, שהרב הולך, היא שומעת איזה בחיות, בחיות מהחדר, כל שבוע. היא לא רוצה להיכנס לעניינים האלה, מה? להיכנס לתחום הפרט. הרב רשיבה חשוב, הולך, ואשתו פתאום בוכה. יום אחד, ככה, יעיזה בעצמה, נקשה אליה, אמרה לה, שבת שלום, כנסי בבקשה. תגידי לי, אמרת לה, אני רוצה לשאול שאלה קטנה. אני שכנה שלך. שכנה, כמו שכינה. אני שומעת שהרבנית, ככה בוכה, מה קרה? יש בעיה? ספרי לי, לא, לא, עזור לך, אבל ללמוד. אמר לו, לא, מה בוכה, אני אגיד לך מה. אני מדליקן את הנרות, ואני מבקשת מהקדוש ברוך הוא על הבן שלי, שיהיה לי בן, תלמיד חכם, וירא שמיים, אני מבקשת. אמר לה, מה? יש לך בן אחד, את רבנית, בעלך רב חשוב. את צריכה לבקש? אמר לה, בוודאי. על בנים צריכים לבקש כל הזמן, כל הזמן לבקש. אין ערובה. בורא עולם שומע. כשאתה מדליק נרות שבת, שמה תבקש. ויקחו אליך שמן זית זך. איך כתוב פסוק בתהילים? בניך
כשתילי זיתים סביב לשולחניך. בניך, כשתילי זיתים כמו זית. אשתך, כגפן פוריה בירכתי ביתך. למה המשילו את הבנים לזית ואת האישה לגפן? רבותיי, כדי להוציא טיפת שמן מהזית, צריכים לעבוד, קשה מאוד, עוד פעם ושוב פעם, עד שמוצאים טיפת שמן. אבל בסוף זה, מדליקים בו את האור, את המנורה. הענבים, הגפן, תשחט קצת, יוצא מיד, אתה מרגיש את ה... את, ה, את הענבים, את היין שיוצא מהגפן, מהענבים. זה הפסוק. בניך כשתילי זיתים, הם פה קשה להוציא מהם את החוכמה, את הריסון הנכון. אבל מה? סביב לשולחניך, מסביב שיהיו, לא בחוץ. שתיכה כמו גפן פוריה, כמו גפן. גפן זה העיקר. תדע לדאוג לגפן, לשמור אותו בצורה טובה, כי כל קצת... צער של האישה, תוצא מנה, יין, דמעות. ואומר המדרש, עם ישראל נמשלו לזית. עם ישראל נמשלו לזית. זית פריטו הכרה, השם שמך. למה זית, אומר המדרש? שתי דברים. דבר ראשון, הזית, כמו שאמרנו, קשה להוציא ממנו טיפת שמן, צריך הרבה איסורים, הרבה עבודה. בן אדם לפעמים מרגיש שקשה לו, חוזר בתשובה, מתחזק, קשה לו, מרגיש קושי, שלא יתייאש, שידע כמו הזית הזה, שעובר תהליך ייצור, תהליך של קשיים, אבל בסוף, סוף טוב, זה לא מצפטל, זה לא איזה תרכיז, זה שמן, זית, האיסורים בונים את האדם. כמו חכמנו, שלוש דברים נקנים באיסורים. ארץ ישראל, תורה בעולם הבא. מה זה איסורים? לא צריכים, לא פצעים, לא חולים. מה זה איסורים? קשה לך, אתה מתגבר, אתה מתחזק, קם בתפילה, אפילו בחוץ, קר לך, אתה מסתדר, אתה לא עושה עכשיו את החשבון האחר. תעבוד על עצמך. לא מבינים אותך, ואתה כן הולך. איי, השמן, הזית הזה, לא קודשים אותו. עוד דבר יש בשמן. השמן תמיד, הוא לא מתערב באף נוזל אחר. תיקחו שמן, שימו אותו אפילו בים התיכון. תוך הים הענק הזה. תמיד צף למעלה, צף. הוא נשאר באיכות שלו. באיכות שלו, הוא לא מתערב השמן הזה. לכן נמשלו עם ישראל לשמן, שבכל מקום שהיו, הנה, זה העם הזה לא התערב, אף אומות העולם. איך? במצרים כתוב, עם ישראל נגאלו, על מה? נגאלו ממצרים, שלא שינו שמם, את השם שלהם, את השם שלהם, שם עברי, לשונם, את הלשון, את הדיבור, ולבושם, את הלבוש. יש רמז כתוב, בטח בה לב בעלה, ושלל לא יחסר. מה זה שלל? שין, למד, למד, שין זה שמם, את השם, לשונם ולבושם. זה הרמז בשמן, תמיד צף. רואים, יהודי הזה מיוחד. יש לו בשביל את הלבוש שלו. לא משנה. צריך דוגמה קטנה, דוגמה קטנה. מה זה שיהודי? מחזיק את עצמו? כמו שמן. מה התוצאות? פעם, לפני הרבה שנים, דיברנו על מצווה ציצית. כמה זה חשוב לבן אדם? מצוות ציצית. זה לא דבר חיצוני, דבר פנימי, שמגיד עליו את השרר של המצווה. דיברנו בהרחבה כמה הדבר הזה, מצוות ציצית היא חשובה לבן אדם. כעבור שנתיים, אני פוגש בזה ערב אחד, בחור גבוה, חסון כזה, כן, שבא אליי מאחור, שלום כבוד הרב, שלום, חיבק אותי, אתה זוכר אותי? אמרתי לו, כן, אבל תזכיר לי מאיפה.
ודאי, מה? אומר, תראה, אני גר בבת ים. נהג מסעית. טוב. והייתי בלך על השיעור לפני שנתיים, ושמעתי את מה שדיברת על ציצית. כמה? החלטתי לעצמי, אני? מחר בוקר הולך לחנות, קונה ציצית קטן, ולובש. טוב. אבל הייתי יהודי, אומר לי יהודי, לא שומר מצוות. לא, אבל החלטתי דבר אחד עלה לקבל. אומר לי, לצערי הרב, מספר לי, שהוא חי בבת ים, איזה גויה. השם ישמור ויציל. תקופה ארוכה. השם ישמור, גויה זה. הבנים לא יהודים, אבל חי איתה ככה. יום אחד יראה אותו עם ציציות, היא אומרת לו, מה בגד הזה המשונה? מה אתה לובש? מה זה? זה להסביר לה, ציציות. זה ארבע כנפות, מורה למשולט בארבע מקומות, רמזים. היא התפרצה, אתם היהודים, מה הדברים האלה? היא דיברה על יהדות. הוא שמע שזה פוגע ביהדות, מה הוא יוותר לה? צעק עליה צעקות. מה את בכלל? בקיצור, זה גרם ביניהם קצר, הודו לשם כתוב, נפרד ממנה. כבר הוא מספר לי. נפרד ממנה, ציצית הצילה אותו. הכיר בחורה אחרת. היא לא הייתה חילונית, ויהודיה. אחרי תקופה אמרה לו, מה אתה הולך בפנים? מה הדבר? אז היא הסביר לה. יפה, שמעתי. אבל למה זה מרמז? למה לבן? למה מרובע? בואי תראה, אני לא יודע דברים כאלה. בואי נלך לשאלת לרב ויגיד לנו. מספר לי שתלכו לרב. יש לנו שאלות ביהדות. מה לשאול? שאלות יפות מאוד. לכו שתיכם לסמינר ערכים. שם סוף שבוע, תדעו מושגים בכל הדברים. ברוך השם, הלכו לסמינר סוף שבוע שתיהם ביחד. הוא מספר לי. והבינו מה זה יהדות, מה זה תפילים, מה זה שבת, מה זה ציצית. היא חזרה בתשובה, אומר, אני חזרתי בתשובה. התחתנו, שתינו יחד, כדת משה וישראל, בקדושה, בטהרה. ברוך השם, אני היום גם לומד וגם עובד, איזה בית הקמתי. מה הוא עשה? לקח עליו מצוות ציצית אחת. הציצית זה מבדיל אותך מבין הגויים. זה עם ישראל כשמן זית זך. השמן הוא, יש לו את האיכות שלו. לא מתערב עם אחרים. לא שינו שמם. מה קוראים לך? אברהם, יצחק, יעקב. לא שמות כל מיני. לא שינו לשונם. דיברו לשון הקודש בעברית. אני יהודי. שלום, ברוך השם, מבין. לא שינו לבושם, תלבוש, איי, איי, איי. ושלל, לא יחסר לכן, העומק הדברים האלה, ראינו פה, שהדבר הראשון, ואתה תצווד, ויקחו אליך שמן, זה היצח. זה גם לפרט, איי, וגם לכלל, וגם כמה זה מוסיף הדברים האלה. אבל אנחנו יכולים לראות עוד דברים אחרים, לראות. רבותיי, תראו, תראו. יש פה דבר עמוק ועצום, עמוק ועצום. הקדוש ברוך אומר משה רבנו, משה, ואתה קרב אליך את ארון אחיך. אתה, משה רבנו, קח את ארון, תקרב אותו אליך. ואתה בעצמך, תלך, תקנה בד. בד, בד שמתאים לכהן גדול. ואתה תלך, מעצמך, ותתפור ותכין את הבגדים לאהרון, אחיך ולבניו. שבגדי כהן גדול. משה רבנו צריך בעצמו ללכת, ואתה הקריב אליך? למה משה רבנו? צריך ללכת בעצמו להקריב את אהרון הכהן, בוא אליי? אני נהיה חיית שלך? מה רוצים פה? אומר אור החיים הקדוש, תראו כמה מידות של אדם זה עמוק. משה רבנו היה ראוי שיהיה כהן גדול. בוודאי, הוא הרי גם מלך, גם כהן גדול, הכל, משה רבנו. רק למה הוא לא נהיה? כשהשם אמר לו, לך לגאול את ישראל ממצרים, תגאל אותם, משה לא רצה.
כתוב בחזל, שבעה ימים, אמר לו, אני לא ראוי, שלח נביא תשלח, יש מישהו אחר, דבר איתו ועוד כהנה וכהנה, והוא לא רצה. עד שאמר לו בסוף, אח שלי אהרון הכהן, הוא שם, הוא, איך אני אבוא לתחום שלו? הוא שם הרב במצרים, אני אכנס, יכול לפגוע בו. אמר לו, לא, אהרון לא ייפגע, משה לא רצה. אמר לו בסוף הקדוש ברוך הוא, משה, אם אתה לא גואל, תדע לך, מי יקהל אותם? משה הלך. אבל כיוון שהוא סירב בהתחלה ללכת מה שאמר לו, הוא הפסיד את הכהונה הגדולה. הפסיד. עכשיו, כדי שיתקן את מה שהוא יחסיר, צריך בעצמו ללכת, לקחת את הבגדים, את הבדית פור, ולהלביש את אהרון הכהן החיף. על ידי כך, שהוא עוסק בבגדי כהונה, אז הוא בעצמו משלים את מה שהוא יחסיר. אומר החיים הקדוש, תארו לכם בן אדם שמגיע לו להיות, למשל, מנכ״ל חברה גדולה מאוד מאוד. לא, זה מנכ״ל חברה, משהו ענק. הוא מתאים לו. והוא מיועד להיות כך. ואומרים לו, לא אתה. יש לך הסגן שלך, הוא יהיה ואתה לא תהיה. לא תהיה מנכ״ל. הוא ייכנס לחברה, לעניינים. ואתה שאמור להיות, היית אמור להיות המנכ״ל, קח אותו, תראה לו מה הוא מרוויח, תראה לו מה הוא משיג, את התנאים שלו, דוגמה, תנאי עבודה, רכב, כסף, משכורת, תראה לו, אתה תראה לו. ואתה בעצמך היית אמור לקבל את זה. איך תרגיש? איך תרגיש? לא תאמר רגע אחד, מה? כאלה דברים גדולים. יו, הלוואי עליי, מה הפסדתי? תרגיש איזה משהו בפנים שצר לך? אבל אם אתה מתגבר, ואתה שמח בתוותו של השני, אתה מגיע לדרגה הכי גבוהה שיש, אומר החיים הקדוש, משה רבנו, כשילך בעצמו וייתן לאהרון הכהן את הבגדים, יקרים אותו אליו, תראה לו, אהרון אחי, תסתכל, תראה מה, אתה כהן גדול, מה אתה זוכה להיות עם בורא עולם ביחד, וכל זה הייתי אמור אני להיות, ואני שמח בך, אור החיים כותב, זה כמו תיקון, לא של הנשמה, נשמה לנשמה, זה הדבר הכי גבוה של האדם שיכול להתקן, איך? כשהוא שמח שהשני מקבל את מה שהוא יכל לקבל. למה? זה נקרא שלימות של האדם. כן, כן, כן. גם משה רבנו, תראו מה זה מידות. חושבים שזה פשוט. גם משה רבנו. אדם הוא חומר. באיזושהי נקודה קטנה, מפריע לו. זה מגיע לי, מה, אני ראוי לכל. באיזו פינה קטנה, יש לו איזו מין שמץ של קנאה, למה לא אני? משה איש האלוקים. השם רצה להראות, הנה, קח, משה רבנו, את הבגדים תיקח, ותשים את הכל בחזרה למי? לאהרון הכהן. מאוד מעניין, אמרנו, אתה תצווה בני ישראל. תצווה ראשי תיבות, צדיק, צעקת, היי הדל, טב, תקשיב ותושיע. צעקת הדל. מה זה דל? אדם שהוא מרגיש שהוא דל, עני. אני בעולם, אין לי שום דבר, צעקת הדל, בעולם תקשיב ותושיע. זה כשאדם שואף לדברים האלה. ונראה הלאה. זה, אמרנו את הבגדים של אהרון הכהן. היה עוד הרבה דברים. מה זה נקרא, נחושת והזהב. מי עשה את כל זה? מי עשה את כל הכלי המשכן? עבודה אומנותית. פסוק אומר, ואתה תדבר. אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה. מי ראוי לבוא לעבוד את הכלים האלה במשכן? כל חכמי לב. רמב"ן כותב, רבותיי, מה זה חכמי לב? החוכמה היא במוח. מה זה חכמי לב? חוכמה היא בלב? פירוש הוא כזה. חכם לב זה רצון. כשאדם רוצה דבר יכול לקבל. יצאנו מצרים. מה עבדו מצרים? בפרך,
חומר ולבנים, בנאים. כולם בנאים. איך יוצא מבנאי אצפאות כאלה גסות, עבודת קשה מאוד. ללכת ולהיכנס לכזה מקום של המשכן, לקחת את הזהב, את הפתיל תכלת, את כל ה... זה עבודה, חוץ מהפי הסוד, איזה קודש היה שם, הקדושה, מלאכי השרת, כל דבר היה. אבל העבודה עצמה זה אומנות, צריכים פה לימוד של בתי ספר, של אומנים מחנכים, וכל זה עשו לבד, לא ראו מאף אחד אחר. איך? הראשונים בעולם. למה? חכמי לב. מי שיש לו חוכמה בלב יכול לקבל. למוח? הרבה יש להם חוכמה. קודם חכם במוח. מי לא חכם במוח שלו? לא מספיק. לב זה רצון. מאוד מעין כתוב פסוק. חכם לב, ייקח מצוות, זה משה רבנו. מדרש כותב. מה זה חכם ייקח מצוות זה משה רבנו? מה? מה הכוונה? כשיצאו ממצרים, יצאו ממצרים, כל עם ישראל. היה מצווה. מצווה, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז כולם הלכו, חיפשו את הזהב מהבנקים, מהבתים. מילאו ארגזים, ארגזים, רכוש גדול. היחידי שעזב את הכל, הלך לחפש איפה ארונו של יוסף נמצא. כי יוסף השביע את בני ישראל שלא יצאו ממצרים, אם לא, ועליתם את עצמותיי מזה אתכם. המדרש כותב, שלושה ימים משה לא מצא איפה נמצא ארונו של יוסף, איפה נמצא? עד שהוא פגש את צרח בת אשר. היא האריכה ימים. אמר לו, משה, אני זוכרת שהמצרים לקחו ארון נחושת, גדול, כבד, ושיקעו אותו בתוך היאור. עמוק, עמוק, עמוק. למה? יראו שפה לא יצאו בלעדיו, בלי יוסף. עמד משה ואמר, יוסף, יוסף, יהיה הזמן שנגאל. גלה עצמך. מה הוא עשה? דיבר. אומר המדרש מיד, הארון שנחושת צף לבד. משה עומד, אף אחד לא עזר לו. הרים את זה, והלך. כולם מרימים טונות של זהב, בשעונים, נגיד לעצמנו, כן, מה היה? כסף, מה לא? הוא מרים ארון, עצמות של יוסף. זה לא, זה חומה בראש, זה חומה בלב. זה המצווה. אבל כשיצאו ממצרים, הגענו לקראת ים סוף, כתוב, הים ראה וינוס. מה ראה? וינוס נפגע. ארונו של יוסף ראה. שכתוב עליו, על יוסף כתוב, וינוס ויצא החוצה. את הזהב שהבהירו איתם, הוא ראה את זה ורצה לבלוע את זה. את כל מה ש... כסף, כלום לא עזר. ארונו של יוסף. חכם לב ייקח מצוות. היי בן אדם אומר לעצמו, אני לא מסוגל, לא יכול. זה גדול עליי, מה להגיע? אבל אם אתה רוצה, אתה יכול להגיע לכל. בא אליי בחור, הוא בן 26. רוצה להתקבל לישיבה. פחנתי אותו, לא עוד מה הוא יודע. אני אתקבל. זה לא ישיבה, זה אברכים. ממש התפעלתי. בקי במסכתות, בגמרות, בקי פרי מגדים, בקי בהלכה. השתקלתי עליו, אתה מתחכם? אמרתי, כמה שנים אתה לומד? ראי את העיניים שלו. אתה בנייה תתבייש, תגיד לי. כמה אתה לומד? איפה למדת? זה ישיבה קטנה, תלמוד תורה? אלו, אני בעל תשובה. בגיל 22 התחלתי ללמוד חומש. מה? 4 שנים? גדול! גדול בישראל. למה? למה? הוא חכם לב, יש רצון. אין דבר העומד בפני הרצון. רבנו הרי כותב, שהמילה רצון הוא תהיות צינור, רצון זה צינור. מכל רצון שלך, אתה מתחבר לצינור עליון. והחוכמה היא? מי החוכמה נותן? כי השם ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה. רואה עם הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאתה יכול לדעת? הוא שהמילה חוכמה הוא תהיות כוח מה, זה חוכמה, זה כוח מה. מה הכוח שלו? השם ייתן חוכמה. זה חכם לב. זה תורה מראה לנו במעשה המשכן, תתאמץ, תרצה, תרצה תקבל. ואתה תדבר את כל חכמי לב אשר מילאתיו. ואנשים פשוטים צומחים וגודלים ברצון.
יש הרבה אנשים חכמים, יש להם חוכמה בראש, מפורסמים, בסוף את הכל מאבדים, מאבדים, מאבדים את הכל. למה? חוכמה היא בראש, לא חוכמה בלב. אגב, התורה נקראת לב. לא יכולת, התורה נקראת לב. אות הראשונה בתורה היא בראשית ברא אלוקים, מתחילה בבית. אות האחרונה היא מסתיימת, לעיני כל ישראל בלמד. זה לב. בית ולמד זה לב. הנגועים כתוב, יש פסוק שכתוב, בל ידעום. אצלנו אין לב אלא בל. זה לשון מבולבל. אצלנו זה הפוך. תנע בני לבך לי. זה הלב. זה משה רבנו מראה לכל אחד ואחד. לכן כתוב בהלכה. וכתוב בהלכה. מוחכמנו. כל אדם ואדם. כל אדם ואדם יכול להיות כמשה רבנו. וגם הפוך. אבל יכול להיות. למה? ברצון. אף אדם לא נולד גדול. אף אדם. אף אדם. ועל זה ראיתי דבר נפלא מאוד. מה זה העמל זה חשוב? כמה העמל של תורה זה חשוב? אדם שלומד תורה, כתוב שצריכים לקום בפני מי שלומד תורה. מגיע את החכם, הוא לומד תורה. זה לא, אתה לא קם בפני הבשר שלו. התורה שלו, הוא מלא תורה. על פי הלכה, צריכים לקום בפניו. צריכים לקום בפני אדם שמלא תורה. אמרו חכמנו, כל תינוק ותינוק שנמצא בבטן של אמא שלו, תינוק, מה הוא עושה שם בפנים? אמרו חכמנו, יש מלאך שמלמדו את כל התורה כולה. יש מלאך משמיים, מלמדו את כל התורה כולה. מלאך, את הנשמה שלו, יוצא לאוויר העולם, עומד מלאך, סותרו על פיו, יוצא לו מכה כאן, משכחו. לכן זה הסימן פה שככה אומרים שעוזים, בשפה זה המכה שהמלאך נתן לו. ככה אמרו, בגמרא, הגמרא מספרת, והגמרא מתארת איך זה נראה גם כן. טוב, אישה שהיא בהיריון, ברוך השם, מלא נשים, כתוב בהלכה צריך לעמוד פניה? לא, לא כתוב צריך לעמוד. אם היא אשת חכם, אשת גדול, אשת רב, כן. אבל אם היא אישה שבעלה עובד, והיא בהיריון, לא כתוב שהיא הולכת לעמוד פניה. תן לה לשבת בכיסא, זה כן, אבל לא כתוב לעמוד פניה, אין מצווה לעמוד פניה. למה לא? אבל יש לה בפנים ילד, תינוק, שהוא גאון. יש ילד, היא מחזיקה בתוכה תינוק שלומד כל התורה כולה. תקום בפניו. למה לא קמים בפניו לתינוק? הוא לומד תורה. כן, הוא לומד תורה בלי עמל, הוא לא עמל עליה. לא שהוא השקיע ובעצמו עשה. נתנו לו את זה. תורה בלי עמל, זה לא תורה, זה תורה בראש. תורה בלב. אם אתה עמל בעצמך, אם אתה יוצא, ואתה עוסק, ואתה מתמלא, בפני כזה קמים. דרך אגב, יש שאלה מעניינת מאוד. כתוב שאני צריך לקום גם כן בפני אביו. אם אבא מגיע, תקום בפניו, תקום בפניו. אבא שלך, מה זה? בפני רבו, בפני אביו. מה קורה מצב שהבן הוא הרב של אבא שלו? אבא נשאר אבא. הוא אבא שלו בסדר, אבל הוא בחוכמה נשאר כמו שהיה כל הזמן. והבן נהיה רב ולימדו תורה. עכשיו האבא הוא תלמיד של הבן שלו. מה עושים? נכנס לבן, הוא גם בן, הוא גם רב שלו. יקום או לא יקום בפניו? באמת, בגמרא זה בעיה, אבל נפסק בהלכה שאחד קם בפני השני. זאת אומרת, האבא קם בפני הבן שלו, לא בן, זה תמיד חכם, זה הרב שלו. והבן קם בפני האבא שלו. נראה לעצמנו סיכום קצת. אמרנו שהמשכן וכלי המשכן זה מסמל לנו, לעצמנו, את כל עם ישראל, את כל הדרך, כל ההנהגה, ההנהגה לעולם ועד. שהעיקר זה חוכמה, העיקר זה השמן, העיקר זה המידות של האדם, שידע מכל דבר מוסר השכל, איך לראות, איך להסתכל. ככה צומחים. אדם צריך לדעת, כל אחד יכול להשיג, יכול להגיע. יש בעיות, למי אין בעיות? יש אדם שיכול להגיד, אין לי בעיות? אומרים שמנוחה נכונה,
משיבה עליונה. מי שרוצה מנוחה, זה לא בעולם הזה. פה זה עבודה. עדיף לעבוד על, על, על דברים של תורה, של מצוות. כמו השמן הזה, כמו הזית הזה, שבסוף צומח ממנו השמן זית זך. אתם נורא מדליקים. אדם יגיע לבוא לעצמו, יראה כמה אני צריך להשקיע בעצמי, כמה אני יכול לגדול בעצמי. וזו הדוגמה הקטנה מן המשכן. יהי רצון שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות עין בעין. בישוב השם ציון, הקטית למאור, הקטית נגמר כבר, בית ראשון, בית שני, שנזכה לעלות נר תמיד, בקרוב בימינו, בית המקדש, במנורה הטהורה, ביד גואל צדק, השתה בעגלה, בזמן קריב ונאמר אמן.